נאסר סבא, אתה יודע, מילד אלון הטיח איזושהי אשמה במי שמזכיר לו אדמה, הוא שם שם את הרפת שלו, והכוונה זה היה אליכם. וכל מי שמכיר אותך הוא יודע שאתם אנשים, אתם בסדר, אז מה העניין? קודם כל, צר לי שאני נמצא בסיטואציה כזו קשה, מי כמוך מכיר אותי וכל אנשי הכפר והצעירים. נקלענו לבעיה משפטית מול מילד הלון. לצערי, הוא היה חבר משפחה, בן משפחה. ניצל את התמימות של אנשים מבוגרים ואת אובדן של שני אחים ותקופה של משבר עם אבא שלי. מכרנו לו בזמנו נכס, לא נכס, מכרנו לו כבשים שהיו עזבון של אח שלי, זכרונו לברכה, אלם סבא. אבא שלי באיזושהי תקופה אחרי שאחים שלי נפטרו, לא יכל לטפל יותר בחווה שיש לנו במשק, הוא החליט למכור את הכבשים. הוא מכר כבשים בקבוצת תלעים גם לאדון מילד הלום, בגלל שהוא היה חבר ואנחנו אמת, היינו חברים מאוד טובים. הוא עמד לצדנו באירועים הקשים של המשפחה, באובדן הטרגי. ולצערי, מילד אחרי 3 שנים, ההסכם היה שמתישהו יבנה רפת ויצא משם, כי משם יש קודם כל כביש טבעת הזיתים, שהוא בגללו עכשיו נעצר כבר כמה שנים. אחרי 3 שנים שהוא החזיק את הכסף, הוא בא בטענות שהוא קנה את הכבשים עם שכירות של 20 שנה. שזה משהו הזוי. לא נחתם חוזה? לא נחתם חוזה, לא כלום. לצערי, השכנים התחילו להתלונן, עריכות, מפגע. אמרנו להם, אנחנו נתנו לו לשבת שם, בלי כסף, בלי כלום, בלי זכירות, בגלל שהוא חבר טוב, בגלל שאנחנו לא צריכים את הרפת בינתיים. אז הוא הציג לשכנים חוזה מבוים, חתום, מזויף, בשמי ובשם אבא שלי. ולעולם לא היה. אתה טוען שהוא זייף חוזה? הוא טען שיש לו חוזה 15 שנה. אנחנו מודים שאנחנו קיבלנו כסף, 100,000 שקל, עבור מחיר של כבשים, של תלעים, של מכונת הנקה לתלעים, שבזמנו אח שלי זכרון וברכה קנה אותה, עלתה המון כסף, היה לנו משק מודרני, והדיר על עצמו קיים משנת 82, הוא ביים וזייף והלך לרכס הכרמל בשביל להוציא רישיון לרפת קיימת, וכל האישורים איתי. אחרי זה... קיבל? הוא לא קיבל, הוא קפא, כי מן הסתם יש בקשה בשם שלי משנת 98. הוא ניסה למחוק פרטים שם, בגלל סיטואציה זו או אחרת, אני עדפתי לא לסבך חלק מהמהנדסים פה שתרמו לעניין. שנית, השכנים התחילו להתלונן לאיכות הסביבה ומשרד תברואה. כנראה האדם עצמו מקושר מאוד. לאחרונה הוא הודה מול המשטרה שאין לו חוזה, יש לו חוזה בעל פה. מבחינה משפטית חוזה בעל פה תופס 5 שנים. אנחנו כבר 5 שנים במהלך משפטים, אנחנו לא מתכוונים לפגוע בו, ואף פעם לא חשבנו לפגוע בו, כי אני אישית מוכר בכפר, גם אבא שלי. אבל חשוב לי להעביר את הסיפור לחלק מהשכנים שלא... מי שמע את מילד, הוא אמר שהפוגעים בו עם אנשים ידועים בכפר... כל העולם ואחותו יודעים מי מילד הלון ואיזה הסתבכויות יש לו, כספיות עם כל מיני סוכנים, ואם אתה רוצה אני אתן לך שמות, אבל אני מעדיף לשמור את זה. הוא מסובך כלכלית עם המון אנשים. עכשיו הוא טען גם שבאו אימו עליו בחיים. באו אימו עליו, הוא צריך לדעת מה הוא עושה בחיים שלו, איפה הילדים שלו מסתובבים. אם הוא לוקח הלוואות בשוק אפור ולא מחזיר, הוא צריך לדעת את זה. אני באתי אליך בשביל להגיד לאנשי הכפר שאנחנו בחיים לא מתכוונים לפגוע. כל החברים שלי מהחבר'ה הנוצרים, לצערי, הוא מנגן על זה. וכולם, ופניתי בכל הדרכים, כל המכובדים הנוצרים, השייכים, פניתי אליהם שיפתרו את הבעיה הזאת, כי זה בעיה, סוגיה מאוד קשה בסחירות ואנשים משכנים, וכבר נבנו 10 בתים מסביב לדיר. איך אפשר שאנחנו נדבר על לתת שטח ציבורי לעשות כביש ולהזכיר אדמה, את אותה אדמה במקביל? אנחנו לא נעשה את זה, זה לא דבר הזוי. אנחנו עכשיו במשפטים, מה קרה אתמול בעצם? משרף האוטו שלו? פתאום בבוקר דופקים לי בדלת 2 שוטרים חמודים, באים, אומרים לי, תבוא אבא שלך בתחנה, אתם מואשמים בהצתת רכב. אני בן אדם שעבדתי משמרת לילה, אני עובד עבודה 3/4 ממשלתית, וכל העולם מכיר אותי, אני בן אדם שאין לי שונאים. ולצערי אני אומר, אמנם יש בינינו בעיות משפטיות, תמיד אמרתי מתישהו נגיע להסדר ונחזור איך שהיינו,
כי הוא עצמו מילד התחיל את החברות איתנו בזמנו של אח שלי זכרונו לברכה עלם, שהוא היה מגבה אותו הרבה דברים ועוזר לו, והוא הרים לו חלק גדול מהעסקים שלו בבית, בכפר, בדליה אפילו, הוא הרים לו חלק גדול, והוא חייב לו המון המון מבחינה אנושית, כי תרם לו מאוד לעסק. ואני צר לי לשמוע שאדון מילד מאשים אותנו בלי לדעת. אנחנו למשטרה, שחררנו מיידית, הם יכולים לקחת מאיתנו עדות איפה אני הייתי, איפה אבא. אנחנו שלחנו לו אנשים כל הזמן במשך 5 שנים, כל שבוע אנחנו שולחים אנשים מכובדים מהכפר, שייחים, מאנשי דת מאצליהם, מהעדה הנוצרית, וכולם מכירים את הסיפור, אבל הוא מתקשה בדעתו, בגלל שאנחנו אנשים טובים, הוא מאיים עליי תמיד שהוא הולך להוציא אותי, הולך לסבך אותי בעבודה. אני עובד בנמל חיפה, הוא כל הזמן שולח לי אנשים שאני עוד סבך אותך בנמל, יוציאו אותך ולא יהיה לך פרנסה טובה. ואני שותק בשביל הדברים האלה, אבל המשפחה מסביבי כבר לא תשתוק. הוא מפריע המון, 5-6 בתים של בני דודים נבנו מסביב לדיר. ואני עכשיו זורק את הכדור גם למועצה המקומית, שהיא צריכה לטפל במפגע של התברואה ושל הריחות ואיכות הסביבה, ולא יודע למה כל הזמן מתייחים מכתבים ולפי הביקורות שהם עושים שהמקום לא, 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 לא מהווה מפגע תברואתי. אתם פניתם למשרד? אני כל הזמן פונה, גם השכנים פנו. יום אחד פניתי לאושירה גוטליב מאיכות הסביבה, היא באה לדיר, היא דפקה בדלת של הדיר, הוא שחרר את הכלבים שלו, לא נתן לה להיכנס, ואז היא מן הסתם פחדה והיא הפניתה את זה לאבו פארס סמיר, והעניין תקוע איפשהו, יש סוגיה קשה. ואני חושב שהעניין של פוליטיקה פנימית, העניין כל הזמן נדחה. טוב, אז מה תעשו עכשיו? מה, אנחנו מחכים, יש לנו בתי משפט, אני מאמין בצדקת בתי משפט. גם אם אני אספוג נזק כלכלי שאני צריך לשלם לו על פיצוי, גם אני אכבד את זה, בית משפט יעשה את שלו, אבל כנראה הבן אדם יודע שהולך להפסיד בבית משפט, הוא מוציא הרבה סיפורים והרבה דחכים. אנשים יודעים את זה? חלק גדול מהאנשים יודעים, חלק גדול לא רוצים לדעת, חלק גדול מאמינים לגרסה שלו, כי הוא מציג אישורים מזויפים. הוא לפני תקופה מסוימת הציג לשכנים ממשפחת... את זה הוא אמר לי כמל ברעיון, שהוא שילם כסף. הוא טוען שהוא שילם, הוא הציג לשכנים שהתלונו, הוא אמר להם מה אתם רוצים ממני, אני שילמתי כסף ויש לי חוזה ל-20 שנה, לכו תתלוננו על סבא חלד והבן שלו. אז מן הסתם הוא מציג אישורים מזויפים בשמו של אח שלי זכרונו לברכה, שבכלל אח שלי נפטר ב-2001 ואנחנו מכרנו לו את הכבשים ואת הטלאים ב-2005. يعني مين استام ش اخ שלי לא אנחנו אף פעם לא תכננו למכור את העסק, כי זה הפרנסה שלנו, זה היה תחביב של עלם זכרונו לברכה. ולצערי הוא לפני 2-3 הוא מציג לשכנים חוזה שעלם בזמנו חתם, וזה מבויה. עכשיו אני מבקש מהמשטרה שגם תחקור את העניין הזה שהוא מזייף. לא הגשנו תלונה נגדו? הגשנו תלונות, הגשנו כמה פעמים תלונות. פעם ניסינו גם לתעמת איתו בדיר, לראות מה הוא עובד שם, כל הזמן סוגר את הדלתות, לא מרשה לנו. והשקעה, הוא טען שהוא השקיע 450,000 שקל. השקעה כבר 20 שנה שם, הדיר היה קיים, הוא קיבל אותו כמו שצריך. דיר מוכן. מה עושים שם? הוא מגדל, אנחנו גידלנו בזמנו כבשים. היום הוא מגדל עגלים, והעגלים זה שונה מהכבשים, והוא שוחט שחיטה שחורה, והמשרד לווטרינריה גם כמה פעמים התלוננו וצילמו שם שכנים, אבל לא יודע איפה זה עומד. לצערי, השלטונות לא הכי עוקפים את החוק. על החלש הם עוקפים, אבל על החזק הם לא עוקפים. לצערי. אבל אני כוונתי להעביר לשכנים, במיוחד לשכנים שסובבים אותו, שסובבים אדיר. אנחנו אין לנו שום חוזה. הוא יושב שם בסחיטה. הוא מפריע לכולם, ואני רוצה להגיד שגרוש אחד לא קיבלנו עבור שכירות. ואם הייתי מקבל שכירות, לא הייתי מתעמת איתו, ולא הייתי מרשה לכם לתבוע אותי אישית, אני ואבא שלי. אבל אנחנו לא מקבלים גרושים, נתנו לו את הדיר בשביל 2-3 עד שיבנה בשבילו דיר חדש. והוא ניצל את הזמן הזה, כנראה הוא מסובך עם האחים שלו באדמות שלהם, שלא נתנו לו לבנות דיר. ואז הוא נתקע פה, אמנם הוא השקיע, אבל הוא השקיע בכבשים ובעגלים
שזה מחזוריות, הוא שוחט אותם, מוכר אותם, הוא לא השקיע במבנה עצמו. והמבנה עצמו מצולם משנת 1990, מצולם צילום אווירי קיים, הוא לא שינה כלום, הוא הוסיף לו קצת צבע וזה, אבל הוא לא מבין את, את הסוגיה המשפטית הזאת. אתה לא בעד שמישהו יצרף לו אוטו? אני אחרון שחושב על דרך האלימות, מי כמוך מכיר אותי, אני בכמה ארגונים חברתיים פה, כל הכפר מכיר אותי, כל הצעירים בכפר, כל הילדים אפילו מכירים מי זה סבא נאסר על התרומה שאני נותן ועל, ועל, ועל אורח החיים שלי שאני חי. לצערי הוא מתיח אשמות, אנחנו עוד הצדק יצא לאור. ואני בטוח, גם אם הוא רוצה להשוות דברים, אני הראשון שיכול להשוות איתו דברים, אבל קודם כל הוא צריך לבקש סליחה על זה שהוא פרסם את הכתבה הראשונה אצלכם באתר. כי להפתעתי אני גיליתי את זה מאנשים מתקשרים אליי ואמרו לי שמילד פרסם כתבה עליכם. ולהפתעתי שהוא מאשים אותי באשמות, שהוא טוען ששלחו לו עבריינים, אנחנו שלחנו לו אנשי דת, שייכים מכובדים. לא יודע אם עבריינים מאיימים עליו בדברים אחרים, אבל לא מכיוון שלי. חשוב לי גם שמשטרת ישראל תדע את זה, שאנחנו משפחה של, ששקלנו אח קצין משטרה לשעבר, ואנחנו, יש לנו מאוד מאוד עיקרון חוקי במשפחה. שהמשטרה תיקח את זה לעניינים, ואולי בעזרת המשטרה גם נפתור את הסכסוך הזה. טוב, ראש המועצה התערב? מישהו נכנס לה? פעם לפני שנתיים אני עירבתי אישית את ראש מועצה ולא היה מענה. לצערי לא היה מענה. וזהו, אני מחכה משפט. אמת, אמת, אני יכול להגיד את זה, שאני מתפלא למה כל המכתבים וכל הבקשות של השכנים, אף אחד לא קורא אותם, אף אחד לא מפרסם את זה. גם השכנים עצמם לא מפרסמים מה שעובר עליהם בשכונה. אני כואב לי על הסבל שלהם, אבל הם צריכים גם להבין אותי שאני, אין לי חוץ מחכות למשפטים, ואתה יודע מה זה משפטים במדינת ישראל, יכולים לדחות 20 ו-30 שנה גם. במיוחד שאנחנו חיים בכפר, שכל הכפר שטח חקלאי אחד, לא שיש שטח בנייה ואין כבישים מסודרים. אז מן הסתם העניין יידחה וידחה, ואנחנו בינתיים ממתינים.